איך זה בפועל קורה? מה צריכים לעשות כדי להתאים את עצמנו על פי התורה? זה קשור לרהיטים, נכון? זה קשור לרהיטים, פנג שווי קשור למיקום נכון של רהיטים בבית, אבל לא רק, זה קשור להתאמה של צבעים, של צורות, של חומרים, שימוש באביזרים מכל מיני סוגים, שימוש בתאורה. יש הכלים שבהם עובד אומן פנג שווי, הם אותם כלים שעובד בהם בעצם אדריכל, או מעצב פנים, בדיוק אותם כלים, רק שהאופן שהוא משתמש או השיקולים שלו קצת שונים. ברשותך, בוא ננסה לגעת לקצה המזלג בחלק מהנושאים שצריכים לשאול עליהם. שאלה ראשונה, ליאת שואלת, האם זה נכון שלפי הפנג שווי אסור שהמיטה תהיה מתחת או מול חלון? כן או לא, ולמה? הגישה הזאת שאומרת שאסור לשים מיטה תחת החלון, היא גישה שאני לא אגיד שגויה. זאת אומרת, יש בזה אמת. דרך החלון נכנס אנרגיה לבית, נכנס צ'י. ואם אדם ישן תחת חלון, או אפילו מולו, חלק מהצ'י הזה יכול לעבור דרכו בצורה אגרסיבית, קצת כמו לישון מול רוח פרצים. אז יש משהו בתפיסה, אבל יש הסכמה הרבה יותר גדולה שאסור למקם מיטה מול דלת. בקטע הזה יש הסכמה הרבה יותר גדולה בין המומחים השונים, כיוון שמהדלת נכנס הרבה יותר אנרגיה מאשר מחלון. אז מול הדלת מאוד לא מומלץ להתמקם, מתחת לחלון מול חלון זה פחות קריטי, והאמת אני אומר, אני משתדל להביא גם לתלמידים שלי תמיד את התורה בצורה מעשית, כי אחרת אפשר לעשות כזה דבר, עוברים לגור באוהל. כן. אז אני אומר, עזבו את העניין של החלון, תקפידו על עניין הדלת לפחות. כי אני עכשיו חושב על הבית שלי מה קורה, שבמיטה מתחת לחלון, ושמתם כאילו באלכסון לדלת. בוא נגיד ככה, בכל דבר, לכל בעיה לפעמים שיש פתרון, לכל בעיה יש תיקון, אבל בוא נגיד, הבעיה של חלון היא הכי פחות משמעותית, אחת מהפחות משמעותיות, אפשר לפתור את זה עם תולים וילון, אתה יכול למקם את המיטה תחת החלון, רק תדאג לחסות את החלון בוילון.